היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז בחודש דצמבר, מי ששם לב, נעלמתי מכאן, וזה כי עשיתי ולוגמס, שזה בעצם אומר שהעליתי כל יום ולוג במשך 31 ימים לערוץ ולוגים שלי. אז אם אתם רוצים להירשם לערוץ השני שלי, או סתם לראות את כל הוולוגים, שמתי לכם קישור בתיבת מידע למטה של הפלייליסט עם כל הוולוגים של ולוגמס 2020. וכמובן, רציתי לאחל לכם שנה אזרחית טובה, חברים. תכננתי לכם לשנת 2021 לסרטונים חדשים והפתעות מגניבות. מה שמזכיר לי שאת הסרטון הזה צילמתי בכלל ב-2020, אבל זה ממש לא קריטי, אז בואו נתחיל בסרטון. כבד. כמה זמן לא עשיתי לכם, חושפת את הסודות שלכם, כשאני יושבת על המיטה. תגידו, זה מטריד? כאילו שהוא מסתכל למצלמה? לפעמים אני פוחדת שיש בפני מצלמה. ככה עדיף? טוב, יאללה. אז ביקשתי מכם בסטורי באינסטגרם שלי, אם אתם לא עוקבים, מוזמנים, שתכתבו לי כל מיני סודות מפדחים שלכם. אם לא שמתי את הפדיחה שלכם, מוזמנים לכתוב למטה. הסוד הראשון הוא מפדח ברמות. מוכנים לזה? הלכתי לפארק מים בימית 2000, ויש שם את המגלשה הצהובה שהיא כזאת מלמעלה, אז התגלשתי שם, ואז כל החלק העליון של הבגד ים ירד למטה, אז מהר העליתי, ואני מקווה שאף אחד לא הספיק לראות את זה, אומייגאד. הסוד הבא הוא כזה, כשהייתי קטנה, הלכתי עם אמא שלי לעבודה, היא עובדת בעירייה, ואז נכנסנו שנייה למשרד של סגן ראש העיר, ובטעות ברח לי שם שלשול, ולאימא שלי לא היה נעים מהמנקה, אז היא לקחה אותי לשירותים וזרקה לי את התחתונים לפח. אוקיי, סליחה שאני מנתחת, אבל זה אומר שאת לכלכת את המכנסיים בשלשול. איך זה מגעיל מה שאני אומרת עכשיו. טוב, בוא נמשיך לסוד הבא. אז מתקופת הזום, אני וחברה שלי נפגשנו כדי ללמוד ביחד בזום, והיינו אצלה, ואז אמא שלה הביאה לנו אוכל, ולא שמנו לב שהרמקול שלנו פתוח, והתחלנו לדבר על המורה, והיא שמעה את זה. ואז הלכנו לסופר כדי לקנות דברים להכין לארוחת צהריים, וראינו את אותה מורה בסופר. עכשיו תתארו לכם איזה פדיחה. מעניין מה היא חשבה באותו רגע. פעם אחת ישנתי אצל חברה שלי, עשינו לילה לבן, והשעה הייתה 2:30 בלילה. הלכתי לשירותים, וחברה שלי לא שמה לב שהלכתי. ואז היא שמעה קולות, והקולות האלו היו הקולות שלי. וכשחזרתי לחדר, היא חיכתה לי עם סכין. מה? עד כדי כך? לא קצת מוגזם? כי היא חשבה שיש גנב. אומייגאד. אוקיי, הסוד הבא. בבית ספר ירדתי למזכירות כי זה היה יום הורים, והייתי בטוחה שאימא שלי שם. אז חיבקתי אותה, וראיתי שזאת הייתה המורה שלי למתמטיקה. תכלס, אם זאת מורה חמודה ואת אוהבת אותה, אז כאילו לא כזה פדיחה לחבק את המורה שאת אוהבת. אבל אם זאת מורה שאת שונאת, אז כאילו כזה לא נעים, כזה אופס. הקרא שלי שם לי יד על הצוואר, ומלחץ טפחתי לו על הגב. מה, כזה עשית לו, היי אחי, מה קורה? לפחות הוא לא אמר לך, אני אוהב אותך, ואז אמרת לו, תודה. לפני שנתיים נסענו לטיול שנתי באוהלים. בערב ישבנו כל הכיתה, עשינו מדורה ושיחקנו אמת או חובה. והיה למישהו חובה לנשק את מי שמשמאלו. וזאת הייתה אני. הוא בא לנשק אותי, ועשיתי אפצ'י של החיים, וזה היה כל כך מביך. מאז אנחנו שנתיים ביחד. מה? תקשיבו לפדיחה הזאת. ביסודי הייתה לי מורה שאני ממש שונאת, ואחרי אחד השיעורים צעקתי איזה מורה מעצבנת, יענו השם שלה, ומסתבר שהבת שלה הייתה מקדימה וזה היה ממש מפדח. אז למי שלא יודע, אמא שלי מרצה באוניברסיטת אריאל, ואני למדתי שם תואר ראשון. מן הסתם שלא יכולתי ללמוד אצל אמא שלי, אבל חברים שלי, הסטודנטים שהיו איתי, כן יכלו ללמוד איתה. והאמת שאני לא סיפרתי כל כך שאמא שלי מרצה באוניברסיטה, ו... הייתה פעם אחת ששמעתי כמה סטודנטים
שלומדים איתי, מדברים על אמא שלי, הם לא ידעו שזאת אמא שלי, ואני פשוט באתי אליהם, ואמרתי להם, אתם יודעים שזאת אמא שלי? הם בהתחלה לא כל כך האמינו, הם חשבו שאני כאילו צוחקת איתם, כי אני בן אדם כזה מאוד ציני. עשיתי להם, זאת אמא שלי. תקשיבו, הם התפדחו. בוא נגיד שהם הפסיקו לדבר עליה. אני וחברה שלי הלכנו לשירותים, וכשחברה שלי הלכה לתאי השירותים, בדיוק ילדה אחת יצאה מהתא ופתחה את הדלת במהירות עליה, והיא נתקעה בדלת. Oh my God. הלכתי ברחוב על הסקטבורד שלי, והייתי צריכה לעלות סוג של בועה כזאת. ואיזה מישהו חתיך רצה לעזור לי, ורציתי כאילו לעשות את עצמי חזקה, אז עליתי לבד ונפלתי, וזה היה ממש מביך. אני מכירה את ההרגשה שאני כאילו מנסה להיראות כזה, תראו אותי חזקה וזה, ואז כאילו הכל נופל לי. לפני שנה הייתי ברכבת, והרכבת הייתה רכבת חדשה, ובאתי ללכת לשירותים, והשירותים היו חדשים, וצריך ללחוץ על כפתור כדי לפתוח, ולא ידעתי על איזה כפתור ללחוץ, ואז לחצתי על הכפתור, אומייגאד, יו, ובן אדם היה בפנים באמצע שהוא בשירותים. תמיד קורה לי שאני הבן אדם הזה שבטעות פותחים לו את השירותים. אני לא יודעת מה יותר מפדח, זה שפותחים לך את השירותים או זה שאתה פותח לאחרים את השירותים. יום אחד יצאתי עם המשפחה שלי לעל האש, ואבא שלי הביא בקבוק, אז תיארתי לעצמי שזה בקבוק מים. התחלתי לשתות והכל היה סבבה, ואז אני פתאום מגלה שאני שתיתי שמן זית וזה היה דוחה. מה? אני קצת לא מבינה איך לא שמת לב שזה שמן זית. שמן זית יש לזה ריח וטעם מאוד חזקים. פעם הלכתי לשירותים בחול, זה היה באיטליה, ולא היה לי מושג איך מדברים באיטלקית, ואז מישהו פתח לי את הדלת וממש צרחתי, ואז ברחתי מהחנות. היא לא הבינה את השפה, היא לא יודע מה להגיד לו, כאילו מה, היא תגיד לו בעברית אוף מכאן? בזמן שהיא הייתה בשירותים, הוא פתח לה את הדלת, אז היא צרחה וברחה. פעם שלחתי לחברה שלי הודעה של איזה חתיך הקראש, ואז פתאום היא שולחת לי, תודה נראה לי, ופתאום אני קולטת ששלחתי לו את זה. אני פעם אחת צילמתי צילום מסך של שיחה עם מישהו, ובמקום לשלוח את זה לחברה שלי, שלחתי את זה לאותו המישהו. ואז איך את מסבירה את עצמך? עשיתי טיק טוק בזמן זום והייתי עם מצלמה פתוחה. אתם רואים כזה את המורה מעבירה את השיעור. אוקיי, תלמידים, היום אני הולכת ללמד אתכם על... בתוך כדי התלמידה, I'm savage, classy, bougie, ratchet. והמורה כזה, סליחה, למה את רוקדת לי באמצע השיעור? כשהייתי קטנה, לקחו אותי לרפת, ואכלתי בטעות את הקקי של הפרות, כי חשבתי שזה שוקולד. למה אני מרגישה כאילו כבר שמעתי את הסוד הזה פעם? זה בסוג הדברים שאני לא יודעת אם להאמין להם. רגע, שנייה, ואימא שלה צילמה את זה, ומסתבר שהיא מצאה את הסרטון ביום חמישי, והיא שלחה אותו למשפחה המורחבת. טוב, תשמעי, אם היית ממש קטנה, זה דווקא חמוד. כזה ילדה קטנה, חמודה, אוכלת קקי של פרות, איזה טעים, שוקולד. בגלל שאני רגילה שיש מסכות, אז אני עושה פרצופים מתחת למסכה, אומייגאד, גם אני. פעם אחת עשיתי כזה פרצוף למישהי שהייתה אצלנו בבית, ולא כל כך סבלתי אותה. מה ששכחתי שאין לי מסכה, ופשוט כולם הסתכלו עליי, וזה היה כל כך מביך. יו. פעם אחת הייתי בכיתה, והמורה ביקשה ממני להביא לה את הקפה מהחדר מורים. הבאתי לה את הקפה, ואז נכנסתי לכיתה, והחלקתי, וכל הקפה נשפך עליי. מזל שהמורה שלי לא אוהבת קפה חם. וואו, באמת מזל, אחרת כאילו יכלה להיות לך קביעה מטורפת. אני לאחרונה הפלתי את הקפה של עצמי על עצמי, וזה היה רותח. הייתי במסיבת פיג'מות עם כמה בנות, וחיפשתי את הפלאפון שלי עם הפנס של הפלאפון, ולא מצאתי, וכולן צחקו, ושאלתי אותן למה, ואז קלטתי. זה מה שקורה לי כל הזמן עם המשקפיים, כשאני שמה אותם על הראש, ואז אני שואלת אנשים, מישהו ראה את המשקפיים שלי? כולם מסתלבטים עליי, כי זה כל הזמן על הראש שלי. פעם הייתי ממש חייבת לשירותים, והלכתי עם אבא שלי לקנות משהו לבית ספר, ולא
היה שירותים בשום מקום והייתי חייבת. אז הלכתי לפינה של החנות, איפה שאין מצלמות, והשתנתי שם על הרצפה, ואז הלכתי כאילו לא קרה כלום. Oh my God. בבקשה, אל תשתינו בתוך חנויות. הלכתי ברחוב עם שייק ביד ודיברתי בטלפון, ואף אחד לא ראה שיש מולי שלולית, ודפקתי חליקה של החיים וכל השייק נשפך עליי. איזה בסה. פעם אחת שיחקתי כדורגל עם חברות שלי, וראינו את המורה שלי עם הילדים שלה, ובטעות צעקתי לחברה שלי, מה החופרת הזאת עושה פה? בכיתה ה' אכלתי עגבנייה והצחיקו אותי, ובטעות השפרצתי את העגבנייה מהפה שלי לכל עבר, אחד לכיסא לא שלי ואחד לילד מהכיתה שלי, והוא צעק עליי ברמות ואני וחברות שלי בכינו מצחוק. לפחות את יכולה לצחוק על זה. שנה שעברה הייתי בטיול שנתי ואני מסתובבת יותר עם הבנים, ופשוט דפקתי חליקה ונפלתי על ילד מהכיתה. הייתי בלונדון בבת מצווה שלי במוזיאון השעווה, ואיבדתי את המשפחה שלי קרוב למקום של הבובות של הזמרים. היה שם ילד לידי וחשבתי שהוא אח שלי. אח שלי בן 10. כיסיתי עם הידיים שלי את העיניים שלו והבטתי בו. מה מסתבר? שהוא בכלל לא היה אח שלי. הוא היה ילד זר, ואבא שלו עמד לידו והסתכל עליי כאילו אני חייזר שנפל מהירח. כל כך התפדחתי באותו רגע, ואני פשוט אמרתי איזה טונות של פעמים סורי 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 סורי, ורצתי אל ההורים שלי וחיבקתי את האח האמיתי שלי. פדיחת השנה. בעלייה לחתן של בן דוד שלי זרקנו סוכריות, בסוף יצא שזרקתי בטעות על הסבא של הקרא שלי. אוי, לא נעים. בזמן שאני וחבר שלי התנשקנו, הוא פשוט התחיל לרייר עליי. לרייר? לירר? להזיל לה להריר, בקיצור. כאילו, אני מבינה שבנשיקה יש רוק, אבל מה זאת אומרת? הוא הוציא עלייך רוק? אוקיי, זה היה הסוד האחרון להיום, חברים. אנחנו נסגור את זה כאן. עדיף. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. זה קרינג'. אגב, שמתי לכם קישור לרכישת כל המרצ'ים שלי בתיבת מידע למטה. מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, אז תפרגנו בלייק. אז אני מקווה שנהניתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי, יוש.